כל חיי חלמתי לצאת לנודד, וזה ממש כבר עוד שנייה קורה. איזה קטע כי יואו, גם אני כבר מת לצאת לטיול. נראה את כל העמק, נסיים את המסלול. רק איתך, רק איתה, אני לא מוותרת. אתה לא מבין איך בא לי כבר לצאת. צא איתי לנודד, צא איתי לנודד. אני רוצה לצאת איתך, איתה, איתך. איתה. צא איתי לנודד. זה משוגע מה? הולכים לטייל בה. מורחקה. היי, זה מה שאני באתי להגיד. בכל מקום יש טטניקים מפוזרים. הנה אחד, הנה עוד אחד, נהיה עם כל הגרעין. יהיה כיף עם טעמים. אני ואת הולכים לטייל. נגיד ביי נגיד ביי לאחים, להורים. הולכים לטייל 4 ימים. צא איתי לנודד, צא איתי לנודד. אני רוצה לצאת איתך, איתה, איתך. איתה. צא איתי לנודד. אני יכול להגיד לך משהו משוגע? נרשמתי כבר. אני יכולה להגיד משהו משוגע יותר? גם אני.